אז הגיעו אליי כמה שאלות, ואני אעשה את השיחה הבאה על אחת השאלות שהגיעה, שדיברה על כשאנחנו נמצאים בטיול, ונסענו כדי לחוות ולראות נופים, ובסוף אנחנו כל הזמן מתעסקים במחשבות עם מה קורה פה בארץ, מה יהיה כשאני אחזור, תכנונים, דאגות, וקצת מה יש לעשות עם זה, איך אנחנו א' כל יודעים מה נכון, עם מה אני אמורה להתעסק, ובכלל אם אני יכולה לבחור, ובאמת הרבה פעמים אנחנו יכולים לראות את זה בהמון סיטואציות שהן לא לאו דווקא אפילו טיול, אנחנו לא נמצאים בראש עם מה שקורה באמת מסביבי. נגיד אני הולכת לטייל בים ואני אומרת אני ארגע ואנקה את הראש, אבל בסוף לאורך כל ההליכה בים אני פה אוכלת את עצמי במחשבות, למרות שזה בדיוק מה שלא באתי לעשות, ואני תוכנת את מה שאמרו לי ומה שאני אגיד ומה שיהיה. או נגיד שאני יושבת ללמוד ולעשות משהו חשוב, אבל בראש אני בכלל רק חושבת על היום בערב אני אלך לשם ועשה ככה. אנחנו יכולים לראות את זה בהמון המון סיטואציות בחיים שלנו. וקודם כל, השאלה למה? למה זה קורה? והאם זה בסדר או לא בסדר? אז תשומת הלב שלנו, כמו שכבר פגשנו והכרנו אותה, היא נודדת באופן אוטומטי, הולכת אחרי גירויים ומחשבות שמעניינים אותה באותו רגע, שאולי מעסיקים אותה, אולי אנחנו חושבים שהיא מאמינה שזה חשוב יותר או מעניין יותר. והרבה פעמים אנחנו לגמרי יכולים לראות שזה לא שליטה שלנו. אנחנו לא בוחרים שכשאני בטיול והולכת ורואה נופים, לחשוב על מצב בארץ, על החטופים, על ההפגנות או על החברים שנמצאים פה. אבל עם כמה שזה מרגיש לפעמים שזה לא בשליטתנו, ובאמת זה לא בחירה שלנו, תשומת הלב ברחה לשם והלכה לשם לגמרי מרצונה הטבעי, אנחנו יכולים לראות שברגע שנבחר להביא תשומת הלב חזרה על המקום שאני נמצאת בו, לרגע נהיה מודעים. נראה פתאום את הנוף, נראה את מה שקיים סביבי, גם בים. אנחנו רואים שאכלנו עצמנו את הראש והיינו פה ותקשקשנו, ולרגע אני אסתכל לחוצה ואגיד וואו, איזה נוף עומד מולי, איזה יופי. אז המשחק הזה זה התחלה של הבנה שתשומת הלב מייצרת לנו את המציאות. מה זה שזה אומר? זה איפה שתשומת הלב שלי מונחת, זה מה שקיים מולי. זה מה שיהיה באותו רגע המציאות שלי. זה מה שימלא באותו זמן את הפריים, את התמונה הזאת של ההכרה שלנו. אז מה שאפשר להתנסות ותראו בדיוק כשאתם נמצאים בחוץ, איך שאני בתוך הראש, מה שקיים ומה שנמצא זה בדיוק הקשקשת הזאת, השיחות, המחשבות, התחושות שעולות לי אחרי שהתעסקתי בה בפנים. וכשאני מציעה החוצה, רגע מה שקיים זה הטבע שנמצא בחוץ, זה הנוף שאני רואה מולי, הציוד ציפורים או כל דבר אחר שתשומת הלב מופנית אליו. וזה בכל תחום בחיים, אנחנו נוכל לבחור מה קיים. אם אני שמה לאורך היום את תשומת הלב שלי לדברים שהצלחתי ושעשיתי טוב, זה מה שיהיה קיים, זה מה שאני אזכור אולי מהיום, זה מה שהמציאות שלי תהיה, או שאני כל היום מחפש את הדברים שלא הצלחתי, את מה שפספסתי, את איפה שעשיתי טעויות, וככה היום שיראה, היום יהיה גרוע. ויכול להיות שהיום היה בדיוק אותו יום, אבל איפה אני בחרתי לשים את תשומת הלב שלי, זה המציאות, זה מה שמילא לי את היום הזה. ואם נחזור רגע לדוגמה של הטיול, אז לא משנה באיזה נופים יפים אני אהיה, ולאן נסעתי הכי רחוק שאפשר, אם כל היום אני אהיה פה בפנים המחשבות, זאת תהיה המציאות. ואם זה יעלו התחושות הקשות של המציאות שקורית בארץ, ואם זה יעלו הרגשות הלא נעימים של למה טסתי, והאם זה בסדר, ואולי לא עשיתי את הבחירה הנכונה. וככה בעצם אנחנו מבינים שאנחנו יכולים לעצב את המציאות שלנו, לעצב את היום שלנו, ולבחור איך הוא נראה, מה קיים. אז זה הפן הראשון של להבין איזה כוח יש לתשומת הלב, ולהבין כמה משמעות יש לאיפה שהיא מופנית. כמו שאמרנו, באופן אוטומטי היא יכולה לנדוד ולברוח ולבחור בעצמה אולי איזה אובייקטים היא נמשכת אליהם, והרבה פעמים זה יהיה לא בדיוק מה שאנחנו רוצים. אבל כמו שכבר דיברנו, יש לנו את השליטה, יש לנו את היכולת לפתח ולבחור לאן אני רוצה להפנות את תשומת הלב. אבל אחרי שאולי גילינו שתשומת הלב היא המקור לבחירה הזאת, והיא הדבר הזה שאנחנו רוצים להתעסק בו, איך אנחנו בכלל יודעים מה נכון? מי אמר שאני צריכה להיות בטיול עם הטבע והנופים, ולא להיות עם הראש ועם המחשבות?
כי באמת מטריד מה שקורה בארץ, ובאמת יש פה הרבה דברים, ואולי אני צריכה להתחיל כבר לתכנן מה עוד חצי שנה אני אחזור, ואיפה אני אגור, ומה אני אעשה. אז מאיפה אני יודעת מה נכון? מאיפה אנחנו יודעים אם עכשיו כשאני הולכת בים, אולי אני צריכה לפתור את כל מה שקרה ליום, ולהיות עם המחשבות, ולטחון ולטחון ולטחון, וכרגע להיות עם הנוף זה לא כזה חשוב. אז פה באה השאלה שתמיד ממש ממש עוזרת לי, וממש מפקסת ונותנת מעין מצפן דרך, ושאלה היא מה המטרה? וצריך לדייק ולראות שזאת לא המטרה בחיים. זה לא עכשיו איזושהי מטרה גדולה, ואני בחיים שלי, המטרה היא... לא. זה מטרה ספציפית בסיטואציה שבה אני נמצאת. ספציפית בסיטואציה שבה אני רוצה לקחת החלטה לאן להפנות את תשומת הלב שלי. אז אם נחזור לדוגמה של הטיול, הבוקר החלטתי לצאת לטרק, ואני מטיילת ומטפסת הר, אבל לאורך כל היום, במקום באמת להיות עם הטיול ולראות את הנופים, אני בראש ודואגת ומה יהיה ומה יקרה. ואז פה אני יכולה לעלות את השאלה, מה המטרה שלי היום? בשביל מה היום בחרתי ויצאתי לטרק? ונגיד והתשובה היא, כי אני רוצה לראות נופים, כי הרבה זמן חלמתי לטייל פה, כי אני, המטרה שלי היום היא לקחת יום בטבע. אז האם נכון לנו לתת לתשומת הלב שוב ושוב להיות עם מה שקורה בארץ? האם זה עוזר לי להגיע למטרה שלי? האם זה מקדם אותי? או דווקא ביום הזה, כשהמטרה הספציפית היא להיות בטבע וליהנות, מה שיעזור לי זה להעביר את תשומת הלב אל מה שקיים מסביבי, אל הטבע, אל הנופים, אל מי שאני מטיילת איתו. אבל המטרה הזאת יוכלה באמת להשתנות בכל סיטואציה וסיטואציה. כי אם בערב של אותו יום אני מתקשרת להורים, מהטיול רחוק ורוצה לשמוע מה שלומם, ופה אני שוב יכולה לעלות את השאלה, מה המטרה שלי בשיחה הזו? בשביל מה אני מדברת עם הארץ? בשביל מה אני שומרת על קשר? ושם אולי המטרה תהיה אחרת לגמרי. שם אני ארצה להעלות את המחשבות שיש לי, לשאול שאלות, להתעסק אולי, לשים את תשומת הלב שלי, כן דווקא רגע, לא על הנוף והטיול, ואולי כן על המצב וההתעדכנות. ושוב ושוב אנחנו נראה שברגע שאנחנו מעלים את השאלה מה המטרה, ובאמת מצמצמים אותה לסיטואציה שקיימת מולנו, נוכל לקבל כמו הכוונה, כמו מעין מדריך, לאיפה אני רוצה להיות עכשיו, איפה תשומת הלב שלי, תהיה ואיזה מציאות אני מייצרת לעצמי. ואם ניתן רגע עוד דוגמה, אולי טיפה יותר יומיומית, אני ממש יכולה לראות את זה כשאני יושבת ומנסה לעשות איזושהי משימה בבית. בתוך כדי המשימה אני חושבת תשומת הלב שלי בוחת אחרי כל שאר הדברים שיש לי לעשות. אז היום בבוקר התיישבתי ואמרתי, אני בונה את השיחה הזו, וישר יש לי, אבל רגע, אני צריכה לסדר את הנסיעה בערב, אני צריכה לעשות ככה, ואולי שנייה אני אשלח הודעה למישהו לגבי זה. ואז אני רגע עוצרת ואומרת, רגע, יש לי עכשיו שעה, מה המטרה שלי בשעה הקרובה? ואם המטרה שלי לסיים את השיחה, ולהכין את הדבר שבשבילו התיישבתי, אז אני בוחרת להביא תשומת הלב לכאן, ולבחור שזה כרגע יהיה מה שאני מתעסקת בו. כי נכון, שאר המשימות הן חשובות, אבל כרגע זה לא המטרה. ויש מעין סדר שנבנה, מעין בהירות גדולה יותר לגבי איפה אנחנו רוצים לשים את תשומת הלב בכל רגע ורגע ביום. וככה במקום להיסחף אחרי הבלגן בראש, לתת לתשומת הלב להיות השולטת, אנחנו אלה שבוחרים, אנחנו אלה שלוקחים תשומת הלב איתנו למקום שאנחנו רוצים עכשיו להתעסק בו, להיות בו, לנחוח בו. וכמובן שאי אפשר לדבר על כל הנושא הזה, בלי לדבר קצת על הפיתוח של השליטה בתשומת הלב. כי אנחנו נראה שגם אחרי שאולי התכווננו אל המטרה ובחרנו את המקום שבו אנחנו רוצים להניח, את תשומת הלב שלנו, זה אף פעם לא כל כך פשוט. אנחנו שוב ושוב נסחף עם המחשבות, ולא באמת נצליח אולי להיות עם מה שקיים פה, או עם הדבר שאותו בחרתי. וכאן חוזר העניין שאין מה לעשות, חייבים לתרגל, חייבים לפתח, חייבים להתאמן על השליטה הזאת בתשומת הלב. וזה קורה דרך התרגול שאנחנו מכירים אולי ואוהבים, מיקוד באובייקט אחד, תרגול שבו אני שוב ושוב מכפינה את תשומת הלב אל עבר הנשימה, וכל פעם שהיא בורחת אני מתאמנת על התנועה הזאת, של ההנאה שלה על ידי, הבחירה היזומה הזו שאני מחזירה את תשומת הלב אל עבר הנשימה, והתרגול הקטן הזה למזרון עוזר לי להביא בדיוק את היכולת הזאת ליום יום, כדי שכשאני אהיה בטיול, אני אשב מול נוף מהמם, ויעלו לי המחשבות על מה יש בארץ ועל הדאגות, אני אוכל לבחור להביא את תשומת הלב אל הנוף. ושוב, זאת לא הכחשה, זה לא בריחה, זה בחירה.
בחירה בחיים שלי, מתי אני רוצה להתעסק בכל דבר. וזה יופי, כי ככה אני יכולה להקדיש את תשומת הלב לדברים גם קשים, ולמה שקורה בארץ, או לכל דבר, כשזה הזמן והמקום המתאים. וזה לא אומר שהיום אני שוב ושוב בורחת מהדברים ומתעסקת רק בדברים הכיפים, לא. לכל דבר אני מפנה את הקשב שלו, מפליאה את המקום ואת הזמן שלו. והתרגול הזה, אתם תראו, יעזור לנו באמת לבחור לאורך היום, איך היום שלנו נראה, מתי כל דבר קורה, איך אני יכולה למקד כל פעם דבר אחד ולהתעסק בו, במקום להרגיש שהראש שלי שולט בי ושיש איזשהו בלגן אחד גדול. וגם בשגרת טיול, שזה כיף ושחרור וחופש, אפשר להכניס 5 דקות ביום, שבאמת נותנות לי המון המון כלים, ומעין יכולת של שליטה בכל הדבר הזה שנקרא תשומת לב. ואני באמת חושבת שזה יכול לא רק להועיל, אלא גם להרגיש שאנחנו מתחילים להכיר את עצמנו יותר טוב, מתחילים לשלוט בדבר הזה שאנחנו קוראים לו אולי הראש, המחשבות, הבלגן, יותר ויותר טוב. זהו, ואני אגיד דבר אחרון, שהרבה פעמים אנחנו נרגיש שאנחנו מפתחים את השליטה הזו, אבל עדיין שוב ושוב יש איזושהי מחשבה שמעצבנת לי ומושכת אותי, וזה לא עד הסוף עובד, וזה נכון, זה מאוד מאוד קשה, ושוב ושוב תשומת הלב שלנו תרצה ללכת למקומות אחרים, וזה עבודה שדורשת התמדה ודורשת כל פעם לנסות עוד פעם להחזיר את תשומת הלב. ושוב שבתי לב שברחתי ויש חברה שיושבת מולי, ואני רוצה להיות איתה בסיטואציה, ואני בכלל בריב שהיה לי אתמול עם הבן זוג שלי, שוב להחזיר. ולאט לאט אתם תראו איך השליטה הזאת מתפתחת, איך בסוף אתם מצליחים לסיים את המשימה שרציתם ובשבילה את ישבתם, אתם מצליחים ליהנות מהטיול, אתם מצליחים להיות בים כשהלכתם לים. אז אני מזמינה אתכם להיכנס לאתר של קדן, לספוטיפיי, ליוטיוב, ולמצוא את המדיטציה שמתאימה לשכם, את הזמן שאתם רוצים לתרגל, ולהקדיש לזה. להקדיש בשביל עצמכם, בשביל הפיתוח של היכולת, ובשביל שהיום יום שלנו יראה כמו שאנחנו רוצים. אז אני מקווה שהתשובה לשאלה הייתה טובה וברורה, ואם יש עוד שאלות, והייתם רוצים שיחות על כל מיני נושאים, תשלחו לנו באהבה ובכיף, ונצלם עוד סרטונים כאלה. אז תודה רבה.